אנחנו הולכים היום לנסות לתת לך כוח על טבעי, כי את יודעת שאנשים עם יכולות מטורפות יכולים לעשות דברים מטורפים, ולך יש קול עוצמתי בצורה יוצאת דופן. היום את הולכת לנסות, בעזרת הקול שלך, להזיז חפצים, כוח הקול שלך. אין מצב, אין לי כוח. לא רוצה. אנחנו ניקח חתיכת נייר. אוקיי. תחזיקי אותה ככה, ואנחנו הולכים לנסות להזיז אותה. אוקיי. אבל כדי לעשות את זה מעניין, קודם כל נתפוס ככה ונעשה מזה איזה מין כדור כזה. הכנסת לשם משהו? כן, את הכוחות העל-טבעיים שלי. אוקיי. אני רוצה שתחזיקי את הכוס בצורה כזאת, ונשים את כדור הנייר בפנים, אוקיי? Okay. עכשיו, זה לא יזוז אם לא נשתמש בכוח המיוחד שלך, אוקיי? Okay? ככה, תעצמי עיניים, קחי נשימה עמוקה, תעשי, אולי תשאירי ותעלי לאט לאט בטונים. מה, לעלות פשוט? תפתחי עיניים, תפתחי עיניים. אוקיי. Okay. תשאירי ותעשי כזה, אוקיי. זה זז! לא, זה לא נורמלי. זה זז. מה, את בודקת שאין בפנים כלום? אני בודקת שאין בפנים כלום, כי אני לא סומכת עליך. אני לא מצליחה להגיב, אני פשוט בשוק. תעשי מזה כדור. תעשי מזה כדור, תעשי מזה כדור. כדור. ותכניסי אותו לכוס, תכניסי אותו לכוס. שימי אותו פה בפנים. טישו רגיל, חברים. מעולה. ועכשיו אנחנו הולכים לעשות משהו יותר מטורף. אני מניח את הכוס, בדיוק אותו דבר, אבל מרחוק. בואי אחורה. אוקיי, עדן, תקשיבי. אנחנו הולכים לעשות אותו דבר, אבל הפעם אני רוצה שתנסי להגיע לגובה מטורף. כי מכאן עד שם אנחנו הולכים להזיז את הכדור מתחת לכוס. אי אפשר לגעת, אי אפשר לעבור דרך, הנייר הולך לזוז. מוכנה? שלום יעזור, יאללה. תתחילי. Thank you.